והם מרגישים שזה פספוס, כי אם היא הייתה פה, אז הם היו יכולים להיות חברים. זאת אומרת, כל מי שאפילו לא הכיר אותה, מבין כמה זה פספוס, רק לנוכח הדברים האלה, כאילו, נוכח הסרטונים ונוכח ההקלטות שלה. לגמרי. אני רק רוצה, תכף אנחנו נחזור עליך, אני רק רוצה לצרף לשיחה את עדיאל אטיאס, ששר פה בשיר. שלום, עדיאל. שלום וברכה. כמה שנים אתה מכיר את משפחת סעידיאן? זהו, אני בכלל מכיר אותם קצת אחרת. אח של שר בעצם בלב, הוא היה איתי, אנחנו היינו ביחד בצוות כשאני באתי. וככה באמת הכרתי את המשפחה, את שר. שזה קצת מצחיק, את שר אני... אני לא הכרתי אותה אישית לפני כן, הכרתי אותה באיזו סיטואציה שאני אספר לך ככה ממש בקצרה. שבאמת, זהו באמת למאזינים, מי הייתה שר ואיזה סוג בן אדם שאפילו שלא לא הכיר אותה לעומק ונציג שפגש אותה פעם אחת יכול להעיד על זה. אז באמת היה זה אחד הפעמים שהיינו באיזה מסע לנקות. ככה את יודעת, זה הר כזה שכל הצוות עולה ומשהו, את יודעת, עצים כזה ש... שבאמת כל הצוות ביחד עושים איזה אג שהוא נורא נורא קשה, וכנראה שהכינו בעוד מועד את ההורים ואת המשפחות לחכות לנו בפופה שאנחנו חוזרים ככה עם האלונקות. עכשיו באמת באותו יום ההורים שלי, המשפחה שלי לא יכולה להגיע עד אין זהו, ואחרי שהגענו ראינו כל המשפחות וזה, ואת יודעת, כל ה... כל החיילים, רק למשפחות שלהם, וגצים אותם, וכזה. ואני פשוט כאילו גאה אבטח, הוא עושה לחיילים, כאילו, עושה באיזה אירוע באותו, ולא יכולה להגיע. עדיאל, רק דבר אם אתה יכול יותר בקול רם ולטלפון. עכשיו, את שומעת אותי? כן. עוד, עכשיו, ומיד שר, וזה הייתה, וכאילו, כל המשפחות שלו דולב הייתה, דולב שר פה היו. וראיתי שר, היא נקשה אליי, ראתה שאנחנו כזה אחרי המצב, וישר נקשה אליי, שאלה אותי מה נשמע, מה קורה, אתה יודע שאתה שומר את כל השירים שלך בבית, ואין לי את מגורשים על הקאברים שלך, וזה...